שלום לכם ציבור יקר, היום נדבר על ניסיונות של האדם בעולם הזה. ולמה נועד הניסיונות? כל אדם בעולם מתהלך לו ברחוב, מסתכל פה, מסתכל שם, הוא לא יודע שבעצם הוא נמצא כרגע במצב של ניסיון. ולמה השם מנסה את האדם? מה זה ייתן? אחת הדוגמאות לניסיון זה האדם הולך ברחוב, מוצא איזה עבידה. לא יכול להרים עין, לקחת את זה לתוך הכיס, אף אחד לא רואה, אף אחד לא שומע, וזהו. אבל באותו רגע השם מסתכל עליו ורוצה לראות האם הוא מתגבר על היצר שלו, ולא מכניס את זה לתוך הכיס, אלא פשוט לוקח תף, רושם, השבת עבידה, וככה מחזיר. נס, ניסיון זה בלשון הרמת נס. כלומר, ככל שאדם מתגבר יותר על היצר שלו, הוא בעצם מתגדל יותר. וזה מופיע בפרשת יתרו. כתוב למען נסותיך. שם כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר למשה שהסיבה שאני הראיתי את עצמי זה למען נסותיך. איזה ניסיון היה? היה שום ניסיון. אומר רש"י, לא, למען לגדל אותך. כלומר, ברגע שאתה שמעת את כל הקדוש ברוך הוא, ואתה היחיד ששמעת אותו, ולא אף אחד אחר, זה רק מגלה כמה אתה חשוב בעיני הקדוש ברוך הוא. אז לכן כל אדם שעובר ניסיון בעולם, הוא בעצם מתגדל יותר. זו הסיבה שכל האבות, כולם עברו ניסיונות. למה השם לא נתן להם חיים קלים? כל מה שירצה לעשות, יעשה. למה הוא צריך להעמיד אותו במצב קשה, כגון אברהם אבינו? למה הוא צריך לזרק לכבשן האש בגלל שהוא רוצה לשמור על קדושת השם והדרת כבודו של הקדוש ברוך הוא? זורקים אותו לאש, הפוך. תיתן לו כבוד גדול יותר. אבל הפוך. ברגע שאתה מגלה כמה אתה קרוב לקדוש ברוך הוא, בנס, בניסיון שאתה עומד, אתה רק מגלה כמה אתה חשוב בעיני הקדוש ברוך הוא. יש רבי יגאל שואל שאלה יפה. אם נשים לב, כל בן אדם, ככל שהוא מתבגר יותר, אז בתחילה השערות שלו שחורות, ואחרי זה, זה מלבין. פעם אחת פגשתי את המשי שלי מהישיבה. הוא לימד אותנו כשאני הייתי בגיל 18, ואחרי איזה 25 שנה, משהו כזה, פגשתי אותו. אז ניגשתי אליו, אמרתי לו, שלום עליכם. אז הוא אומר לי, מאיפה אתה מכיר אותי? אמרתי לו, מהישיבה. הוא אומר, אני לא מאמין שאתה מכיר אותי מהישיבה, כי מהישיבה עברה הרבה זמן, 25 שנה. אם אתה תעמוד במבחן, איזה צבע זקן היה לי, לפי זה אני יודע שאתה בעצם מכיר אותי. תראו, זקן בלונד. עכשיו היה שערות לבנות. זקן לבן. ברוב צדקת. זה הניסיון שעמדתי בו וגיליתי שבעצם היה לו זקן עם שיער בלונד. בכל מקרה, האדם, לאחר שהוא מתבגר, השערות שלו הופכות להיות לבנות. לעומת זאת, האריה מתחילת ילדתו ועד שהוא מת, כנ"ל כל החיות כולם, גם הפרה שמדביאה חלב כל כך הרבה ומוציאה מעצמה הרבה אנרגיה, היא לא מחליפה שערות. הפוך, השיער השחור נשאר שחור, הלבן נשאר לבן, לא משתנה שום דבר. אמר רבי יגאל דבר מעניין, לאדם צריכים להזכיר כל פעם, אדוני, המקום שלך זה לא פה, המקום שלך זה שם בעולם הבא, שם אתה צריך לתת דין וחשבון. איך נותנים לאדם תזכורת שפה בעולם הזה זה לא המקום הבלעדי שנמצא האדם בו, אלא הולך לתת דין וחשבון, ועל זה שמזכירים לו כל רגע, תסתכל על השערות שלך, תשים לב שבעצם כבר הצבע השחור שהיה שולט פה בשערות כבר איננו. ואז זה רק מגלה שבעצם הכוחות שלך כבר נגמרו ואתה צריך לתת דין וחשבון בעתיד. לעומת זאת הבהמה
היא נתנה חלב, כשהיא מתה, מתה, גמרנו. אין לנשמה שתמשיך את החיים שלה של למעלה, לא צריכה לתת דין לחשבון, ולכן השערות שלה נשארות שחורות. היה איזה אדם אחד, שנקרא בשם יחיאל בר לב, הוא היה גר בפתח תקווה, שהוא התבגר, ובחרותו הוא למד בארצות הברית. נסע מארץ ישראל לארצות הברית, והוא קיבל על עצמו, שאחרי הכל הוא נמצא בין גויים, הוא מקבל על עצמו כמה קבלות. אחד הקבלות היא להתפלל את כל התפילות במניין, שלוש תפילות. זה דבר לא פשוט, מי שנמצא בחוץ לארץ מבין שזה מאוד מאוד קשה הניסיון הזה, כי זה לא כמו פה בגאולה, בזופניק, שיש מניינים לרוב, בכל רגע, בכל שעה, אלא שם יש זמנים מסוימים, אם בכלל, כן? במקרים יש. אם אתה מפספס את התפילה, אז פשוט אתה מתפלל ביחיד. אז הוא קיבל על עצמו שלא יפספס לשום תפילה, הוא לא יתפלל ביחיד, אלא הכל בציבור. עוד דבר, הוא קיבל על עצמו שלא יוריד את הכיפה לעולם. בכל מצב, גם הוא נמצא בין גויים, ויש סיכוי גדול מאוד שיריקו עליו, או שנדע יזלזלו בו, יתנו לו מכות, הוא לא מוריד את הכיפה. טוב, עם הקבלות האלה, הוא הלך לארצות הברית, וביקש להתקבל איזה משרה. הציעו לו בשיקגו איזשהו משרה להיות מורה. במשך כמה שנים הוא ניסה להוציא גרין קארד, אבל לא הצליח. יום אחד הוא סיפר את הסיפור שלו לידי איזשהו רב בשיקגו. אמר לו, תשמע, יש פה איזה חברה שנקראת בשם יאס. היא בעצם תצמין לך איזה עורך דין שיגיש את הבקשה לפני השגרירות, ואני מאמין שאתה תצליח לקבל דין קארד. אז הוא נפגש עם העורך דין, הביא לו את כל המסמכים, כמה שנים הוא נמצא פה, את כל הפרטים, והעורך דין קבע עם הפקיד של השגרירות, הוא קבע איתו פגישה. למעשה, הפגישה נקבעה לשעה 4 בצהריים, ובאותו יום השקיעה הייתה בשעה 5 בצהריים. הוא בטוח שעד שעה 5 הוא ימצא כבר את הזמן ללכת להתפלל במניין. והנה, הגיעו לשם בזמן שעה 4 ורואים שהמשרד סגור. אז אמרתי לו, תשמע, יכול להיות שהוא מאחר, נמצא באיזשהו מקום. פנה שאל המזכירה, שאל אותו איפה נמצא הבוס. זאת אומרת, כן, הוא יצא לכמה דקות, הוא יחזור. אז זה חיכו עד שעה 4:30. ואז הוא קם, אותו יחיאל, אמר לו העורך דין, תשמע, אני לא נשאר פה, אני הולך להתפלל. הוא אמר, מה? אתה הולך להתפלל? מה זה להתפלל? הוא היה גוי. אמר לו, תשמע, אנחנו מתפללים מדי יום, שלושה פעמים ביום, הגיע הזמן שאני הולך להתפלל במניין. הוא אומר, מה הבעיה? תתפלל מחר! צריך להתפלל היום? מחר תתפלל, גרין קארד, מקבלים את זה היום! אם אתה תדחה את זה למחרת, רוב הסיכויים שאתה לא תקבל גרין קארד לעולם. אמר, אותי לא מעניין שום דבר, אני יוצא להתפלל במניין. אמר, אתה יודע מה? תלך, אני כבר לא מייצג אותך, תעזב אותי. טוב, הוא הלך. התפלל, וחזור, הוא חוזר. והוא רואה שבעצם המשרד כבר סגור. גם העורך דין שלו וגם הפקיד הלכו. עכשיו הוא עושה, במחשבה שנייה הוא חושב, רגע, מה עשית? הייתי מתפלל פה בשיעור מקור, 10 דקות, 15 דקות, גומר את התפילה, מיד נכנס לפגישה. הוא אמר, אבל את הקבלה שקיבלתי, לפחות קיימתי. נעזור. יום למחרת, הוא התבייש כבר להתקשר לעורך דין שלו לראות מה קרה אתמול, לא עובר 10 דקות, והנה על הקו נמצא העורך דין שלו. הוא פחד שהוא הולך לקבל פה איזה מנה אחת אפיים, ומשום מה העורך דין מדבר בדיוק להיפך. הוא אמר, תשאל איזה נס היה אתמול. מה הנס? ותשמע, הגיע באמת אחרי שאתה יצאת להתפלל מנחה,
הגיע לכאן לסוכן הפדרלי, ושאל אותי, נו, איפה הלקוח? הוא תשמע, אני לא יודע מה להגיד לך, ברור שיוצא להתפלל. אני מסתכל עליו ככה. מה זה להתפלל? אומר אצל היהודים, מתייחדים הקדוש ברוך הוא שלוש פעמים ביום, והוא מקפיד ללכת לבית הכנסת. אז אמרתי לו שיתחה את זה, תפלל מחר, עוד שבוע, מה צריך דווקא היום? והוא לא מוכן בשום פנים ואופן. אז הסוכן הפדרלי התחיל שותק ושותק. אתה אומר לו, אתה יודע מה? תשמע טוב. תקבע איתו מחר פגישה, כי כאלה ששומרים על הדת שלהם בכזו אמונה, בכזו... ב-100%, אני רוצה אחד כזה שישמש כמורה אצלנו בארצות הברית. פה חסר את האנשים שעובדים באמונה שלמה, אחד כזה שמוכן לשמור על התפילות כל כך ב-100%, אחד כזה אני צריך שישמש אצלנו כמורה. זה בעצם ניסיון קטן איכשהו, ולא קטן, מי שמכיר את חוץ לארץ מבין שזה מאוד מאוד קשה. מאוד קשה. סיפור שני, היה זה בחור בבני ברק שניסה להתקבל להיות בבורסה, אבל אין לו כסף כדי להתעסק ביהלומים, גם לא לזכור משרד. אז הוא פנה לכמה אנשים, שאל אותם, אתם צריכים אולי שליחים? לא כמין שליחויות שעושים היום עם אופנועים וקפנועים, אלא פשוט לוקחים את היהלום, הבוס מתקשר לאחד האנשים שמתעסקים ביהלומים, מוכרים, קונים, והוא מעביר בעצם את היהלומים מצד לצד. לא יוצא מהבניין, הוא רק בתוך הבניין, מקומה לקומה. עכשיו הוא צריך להיות אדם נאמן מאוד, אחרי הכל מפקידים בידו, לא מצלמים את היהלום שנותנים לו. אז הוא שימש כמה שנים בצורה הזאת, היה טוב לו עם זה. אחד הפעמים, הוא הולך במסדרון, פתאום הוא רואה משהו נוצץ. הוא מתכופף, מרים, עושה בדיקה ליהלום, כבר הניסיון שהוא צבר, הבין שמדובר ביהלום ששווה למעלה מחצי מיליון שקל. ואז הוא עושה חשבון, כמה אני מרוויח פה בחודש? 5,000, 6,000. אני כמו איזה בטבח, דולך בכל יום רק מצד לצד, אני לא מתעשר. אני אקח את היהלום הזה, אכנס אותו לכיס, אף אחד לא צריך לדעת. למי ברור שאני בעצם מצאתי את זה, אף אחד לא ידע. ואני אתעשר בשנייה. אבל הוא אמר לעצמו רגע אחד, יש מצווה בתורה להחזיר עבודה לבעליה, במקום החליט ועשה. הלך מיד למשרד, רשם פתק, וגם עבר ממשרד למשרד, בכל הקומות, ופרסם שם שבעצם הוא מצא יהלום. מי שייתן לו את הסימנים האמיתיים, הוא ייתן לו בשמחה את היהלום. לאחר רבע שעה, מגיע איזה אחד בבהלה, ואתה תשמע, עבד לי בדיוק יהלום. אני יכול לתת את הסימנים ברורים. נתן לו את הסימנים, אמר לו בשמחה כך. הוא חשב שבזה הסתיים הסיפור, ולהפתעתו אומר לו בעל העסקים, תשמע טוב, אני לא מאמין שאני מקבל בחזרת היהלום. הייתי בטוח שמי שימצא את היהלום הזה פשוט מאוד לוקח את זה לתוך הכיס ונעלם. כזה אדם נאמן, אני רוצה להציע לך הצעה. ההצעה כזאת, אני, יש לי גם משרד רציני שמכירת יהלומים, ואני רוצה מישהו שינהל את המשרד. כל הכספים יהיו בידך, אתה תנהל אותם ביד רמה. אתה מוכן לקבל על עצמך את המשרה הזאת? אבל בשמחה רבה, זה חיכיתי לי כל כך הרבה שנים. טוב, הוא ניהל את זה במשך כמה שנים, ולאחר כמה חודשים, אותו בחור מצא לו שידוך. מי זה השידוך? הבת של אותו בעל עסק, שאיבד את היהלום, נתן לו את ביתו לאישה. במקרה הזה הוא עמד בניסיון אחד, וקיבל שלושה דברים כנגד.
וזה פרנסה בשפע, בית גדול והכנסות נפלאות בלי שום צורך של עבודה קשה. זה שאדם עובד בניסיון, אז בעצם רק מרוויח. כי כשכל שאדם עומד בניסיון, הוא גודד יותר. כמו שהזכרנו, בעל פה, לא אמרנו את זה כאן, נזכיר את זה עכשיו שוב פעם. אם נשים לב, כשאנחנו עומדים לומר את ברכת אשר בחרבן לכל העמים, בשעה שאנחנו עולים לתורה, אומרים, אמת תורתנו הקדושה. אמת, בגימטריה, זה תשע, בגימטריה קטנה. מה זה גימטריה קטנה? בלי אפסים, בלי עשרות. דיינו, א' זה אחד, מ' זה 40, אז הופך להיות 4, ת' זה 400, זה הופך להיות גם 4. 4 ועוד 4 שווה 8, ועוד 1 של א' זה 9. התורה עצמה היא 611 בגימטריה. איך? ת' זה 400, בגימטריה גדולה מדבר, ת' זה 400, 6, שב, ו' זה 6, ר' זה 200, וה' זה 5. ביחד, 200 ועוד 400 זה 600, 5 ועוד 6 זה 11, 611. זה הגימטריה הגדולה. נוריד ממנה את הגימטריה הקטנה, 611 בגימטריה הקטנה זה 6 ועוד 1 ועוד 1. כמה זה ביחד? 8. 611 פחות 8, כמה זה למי שיודע חשבון? 603. 6 ועוד 3 בגימטריה הקטנה, כמה זה? 9. תורה שווה למילה אמת. שימו לב, אני אעשה חשבון, לא על כל התורה, אבל לפחות על בראשית, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, הכל אותו דבר. גימטריה קטנה, 9. עוד פעם, לוקחים את המילה עצמה, הופכים אותה למספר גדול של הגימטריה, מורידים ממנה את המספר הקטן שלה, ומוצאים שזה אמת. עכשיו נעשה ביחד איתכם. ניסיון זה גם אמת או לא אמת? בוא נעשה חשבון. נון זה 50, סמך זה 60, כן? נון וסמך זה 110, יוד וו זה 16, זה 126. עוד פעם נון זה 176, נכון? זה 50. 176 פחות 1 ו-7 ו-6 זה 14. 176 פחות 14 זה 180... 162. 6 ועוד 2. 8. 8 ועוד 1? 9. 9, בדיוק. יוצא שגם ניסיון זה אמת. גם ניסיון זה אמת. עכשיו עוד דבר. התורה מתחילה בבית. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. למה מתחילה בבית? אני צריך להתחיל באלף. אותיות התורה מתחילות באלף, לא בבית. שם של הקדוש ברוך הוא מתחיל באלף. עדו. כן? עדנות. באלף. שמו של הקדוש ברוך הוא. אנוכי השם אלוקיך מתחיל באלף. אז למה התורה מתחילה בבית? אומר הזוהר. בריאת העולם בעצם מחולקת לשבע ימים. לכל יום נותנים שלושה ימים, שלושה אותיות. איך? כמה אותיות בתורה יש לנו? 22. מאלף עד תף, יש לנו 22 אותיות. 22 לחלק ל-7, ל-3, נקודה. בסדר? נדלג על האות א', ונתחיל את החלוקה לכל יום שלוש אותיות. ואז יוצא שליום ראשון נותנים את אות ב', ג' וד'. ליום שני נותנים את ה' ו' ז'. ליום שלישי נותנים ח' ט' י'. ויום רביעי נותנים כ' ל' מ'.
ביום חמישי נותנים נון סמך עין, יום שישי נותנים פה צדיק קוף, בשבת נותנים לו רש שין תף. זה החלוקה. א', לא יחשבנו. עכשיו, למה? אם נעשה חשבון של ב', ג', ד', יצא שכל יום בגימטריה שלו יוצא אמת, תשע. נעשה חשבון ביחד. ב' וג' זה חמש. יוסף, ד', כמה זה? ארבע, חמש ועוד ארבע, תשע. הנה לנו שביום הראשון, שזה ב' ג' ד', יש לנו תשע. ביום השני אמרנו שזה בעצם א' ו' ז'. א' וו', ה' זה חמש, ו' זה שש, ז' זה שבע. ה' וו' זה 11 ועוד 7 זה 18, 8 ועוד 1, 9. אז הנה לנו שגם ביום שני יש לנו את המילה אמת. ח' ת' י', ח' ות' זה 17, נכון? כי הח' זה 8 והת' זה 9. י' כמה זה? 1. 17 ועוד 1, 18, 8 ועוד 1, 9, הנה לנו 9. כף למד מם, 2, 3, 5, 2 ועוד 3 זה 5, 9, ועוד מם זה 4, זה 9. הנה לנו שגם ביום החמישי, הרביעי, זה כף למד מם. אחרי זה יש לנו נון סמך עין, נון וסמך זה 110, נכון? כי הנון זה 50 והסמך זה 60. העין 170, העין זה 70, 110 ועוד 70 זה 180. 180 זה 18, 8 ועוד 1 זה 9. פה צדיק וקוף, פה וצדיק זה 170, נכון? זה 80 ועוד 90 זה 170, וקוף זה 180, עוד פעם 18, 8 ועוד 1 שווה 9, אז עוד פעם אמת. רש שין תף זה שבת, כן? רש ושין זה 5, רש זה 2 בגימטריה הקטנה, שין זה 3 זה 5, ותף זה עוד פעם 4, 5 ועוד 4 שווה 9. יוצא שמכיוון שחילקנו את האותיות, את הימים לשלוש אותיות לכל אחד, יצא שיש לנו את המילה אמת בכל הימים. ולמה? כי הקדוש ברוך הוא רצה שבכל הבריאה כולה, בכל יום שיהיה, יהיה בו את הברכה של האמת. לעומת זאת, אם היינו מחלקים את האותיות של כפת אותיות התורה, היינו מחלקים אותם לכל יום מאלף, כן? מה שהיה קורה שלכל יום היה יוצא שש, שזה גימטריה שקר. איך? אם היינו מחלקים ככה, א', ב' וג' ניתן ליום ראשון, אז יוצא שא' וב' זה שלוש, וג' זה עוד פעם שלוש, ביחד זה שש. שקר, ש' זה למד, זה שלוש, קוף זה אחד, ורש זה שתיים, ביחד שלוש ועוד אחד ועוד שתיים שווה שש. כנ"ל תמשיכו, ד' ה' ו', אם נעשה את החשבון, זה פה עוד פעם, ד' וה' זה 9, וו' זה 15, 5 ועוד 1 שווה 6, עוד פעם שקר, לא רוצים שיהיה שקר בכל יום, כן? מה יש לנו עכשיו? עשינו ו', עכשיו ז', ז', ח', ט', ז' וח' זה 17, לא, 15, ז' זה 6, 7, ועוד ח', זה 15, וט', זה עוד 9, 24, 2 ועוד 4, שווה 6, עוד פעם שקר, י', כ' ול', י' זה 1, כ' זה 2, זה 3, ועוד ל', זה עוד פעם שלוש, זה עוד פעם שש, זה שקר. מם, נון, סמך, מם ונון זה
9, נכון? קימים זה 4, נון זה 5, זה 9, ואחר כך, מן, מה אמרנו? מן ונון וסמך. אז 9 ועוד 6, עוד פעם 15, 5 ועוד 1, 6. וכנל תעשו עד שין. זו הסיבה שהתחילה התורה. עכשיו שימו לב, קחו את המילה אדונה, כן? מה שאומרים שם השם, א' ד' נ' י', זה יוצא בדיוק אמת, כי א' וד' זה 5, נ' זה עוד פעם 5, ביחד 10, וי' סליחה, לא בגימטריה הקטנה, בגימטריה הגדולה. א' וד' זה 5, נ' זה 50, זה 55, י' זה 65, נכון? 65 פחות הגימטריה הקטנה שלו, 65, 6 ועוד 5 זה 11, 65 פחות 11 זה 54, 5 ועוד 4, אמת, הנה לנו שגם שם השם של הדנות זה אמת. י' כ' ו' כ', אותו דבר. כמה זה י'? 26 ביחד, נכון? כמה זה בגימת ראייה קטנה 26? 8. 26 פחות 8? 18. 8 ועוד 1? 9. אז הנה לנו שגם שם השם של הדנות, גם של י' כ' ו' כ', וגם שדה, מה שאומרים, כן? שין ד' י', שין בד' בגימת ראייה גדולה, 304, ועוד י', 314. 314 פחות הגימטריה הקטנה שזה שין וד' זה 8, לא 5, 7 ועוד י' זה 1, זה 8. 614 פחות 8, לא יודע שיש 8. 314 פחות 8 306 314 פחות 8 306 זה 306, 3 ועוד 6 שווה 9. הנה לנו פורש שגם ש' ד' י' הופך להיות 9. עכשיו שימו לב עוד דבר מעניין, תיקחו מספר מה שאתם רוצים כפול 9, בגימטריה שלו הקטנה תהפך להיות בחזרה 9, כי אמת אף פעם לא תשתנה, האמת תישאר תמיד אמת. דוגמה, 5 כפול 9 45, 4 ועוד 5 9, 9. 14 כפול 9 זה 126, 6 ועוד 2 8 ועוד 1 9. אם תעשו כפול 6 שזה שקר, תראו שכל פעם זה משתנה. דוגמה, 5 כפול 6, 30. כמה זה גימטריה קטנה? 3. 3. הוא משתנה, כן? נעשה עכשיו 15 כפול 6, זה 90. כמה גימטריה קטנה? 9. 9. אז הוא משתנה, פעם הוא אמת, פעם הוא שקר, פעם לא יודע מה, פעם חצי שקר. בקיצור, גם תיקחו את המילה כיסא, כן? קחו אותו בגימטריה גדולה, כמה זה כיסא ביחד? 81. 81. כמה זה גימטריה קטנה שלו? 9. 9. 81 פחות 9? 70? 2. 7 ועוד 2? 9. יוצא שכל דבר הנברא על ידי הקדוש ברוך הוא, יש בו את האמת. אם אתה לוקח לו את האמת, אז הוא מתפורר. כי מי שמחייב את הדבר הנמצא, אפילו שהוא בעצם דומם, אז הוא בעצם מתפרק. זה בעצם, בזמנו אמר לנו המשגיח הרב אליעזר בן דוד, כתוב שמשה רבנו
צובה להוציא מים מן הסלע. אבל איך כתוב את הלשון? להוציא את מימיו. מה זה מימיו? יש בה אבן מים? התשובה היא כן. מים בגימטריה, כן? מם ויוד ומם, כמה זה? תשע. תשע. יש את האמת, יש ששמע את הכוח של הקדוש ברוך הוא שנמצא שם. ברגע שאתה מוציא את המים מתוך, כן? אז בעצם אתה בורא עוד דבר. כי בעצם מי שמחיה את כל הדומם בעולם, בטון, מה שאתם רוצים, כל דבר שהקדוש ברוך הוא רוצה בו שיתקיים, הוא יתקיים. ברגע שהוא רוצה שלא יתקיים, כי הוא לא נותן את החיות, הוא מיד מתפורר. Think and make sure to share it because other people need to learn too.